ערב טוב. ערב טוב, מתרגלות, מתרגלות, טניה, ואנחנו בפרק ל"א, שמחזיר אותנו אחורה, מתחיל ב... והנה אף אם" ומתייחס בעצם לפרקים הקודמים, אנחנו מפרק כ"ט, אם אתם זוכרות, התחלנו לדבר על זה, ששמחה זה העניין, התחלנו עוד קודם, שמחה זה העניין, ומה מפריע לשמחה? דיברנו על אותה אטימות רגשית, על אותה טמטום הלב שנעשה כאבן, ונכנסנו לעצות איך להיפטר מאותה אטימות, שוב, האטימות שמובילה אותנו לאפח השמחה, האטימות שמובילה אותנו למקום של כן, עצבות וכבדות ועצלות ו... כל אותן תנועות בעייתיות של עפר לא מתוקן. והעצה שהייתה שם הייתה ביטוש, נכון? אתה אטום, אתה לא קולט ביטוש. טמטום הלב. טמטום הלב זה אטימות רגשית. גם אם אני יודעת כל מיני דברים, ואני יודעת מה צריך לעשות, ואני יודעת מה צריך לגנוג, אני לא מרגישה. אני בעצם, יש לי איזושהי קליפה. הלב כאבן. מתי הלב כאבן? למי הלב כאבן? האטימות היא כלפי האחר, לא כלפי עצמי, כלפי עצמי, כן? אני, במקומות שבהם אני מלאה בעצמי, שם אני אטומה בעצם כלפי אחרים. ושם הוא אומר, ביטוש. לפני שהעולם, הסביבה, כן, הקדוש ברוך הוא ייתן את ה... בואו נבטא שאנחנו את עצמנו. בואו נבטא שאנחנו את עצמנו. איך הוא אמר? עץ שלא דולק מבטשים לי. מבטשים אותו. כשאור בעצם הנשמה לא מאיר בגוף, מצב של אטימות, ביטוש. אז קיבלנו כמה עצות לביטוש, ובפרק ל' דיברנו על זה שחלק מהעניין הזה של אני מלאה בעצמי, זה, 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 זה איזשהו זלזול והתנשאות על אחרים בין היתר. זלזול והתנסות בין ה... על אחרים בין היתר, והוא נותן לנו פה רשימה שלמה של אחד למה זה מופרך. בכלל להשוות את עצמי למישהו אחר, ודאי לזלזל או להתנסה על מישהו אחר. וכן, ו... מתוך הסבר שהתחיל כבר בפרקים הראשונים, כמה כל אחד מאיתנו שונה כאן בעולם הנפרדות. ב... ב... בעצם באתגרים שהוא עומד מולם וכמה לדרוש ממישהו לראות את הדברים עין בעין איתי ובעצם כן, מה, מה אני באמת רוצה כשאני רוצה שאנשים יראו את הדברים כמוני ויפעלו כמו שאני רוצה שהם יפעלו מה שאני באמת רוצה פה זה שליטה מה שאני רוצה פה זה שליטה וזה מופרך וזה מופרך. אני לא יכולה באמת לצפות ממישהו לנהוג כמו שאני רוצה, כי הוא בכלל לא רואה את הדברים כמוני. בכלל לא רואה את הדברים כמוני. אבל לא זו בלבד. כשאני מתנשאת עליו וחושבת, כן, שהוא נוהג לא נכון, או לא נאבק בעצם עם, ה, כן, עם המקומות הלא מתוקנים שלו, ואני מבינה שהוא במקום אחר לגמרי והוא מתמודד עם דברים אחרים לגמרי, אני צריכה לשאול את עצמי אם אני במקום שלי משקיעה את המאמץ הזה שאני דורשת. והתשובה לזה היא בדרך כלל לא. מפה, כן, אני, אני מעצמי מבינה כמה ההתנשאות על האחר היא לחלוטין מופרכת. לחלוטין מופרכת. זה היה הפרק הקודם, פרק ל', דיברנו, כן. הרבה, ופרק ל"א אומר, והנה אף אם, כשיעריך הרבה להעמיק בעניינים הנזכרים לאל, העניינים שדיברנו עליהם בפרקים הקודמים, כן, כל הסיבות לביטוש, וכל הסיבות ל... כן, הווה שפל רוח בפני כל אדם, יעריך להעמיק בעניינים הנזכרים לאל, כשעה או שתיים להיות בנמיכת רוח ולב נשבר, יבוא לידי עצבות גדולה. יבוא לידי עצבות גדולה, אבל רגע, <laughs> הרי לא ביקשנו להימנע מעצבות. הוא מרגיע אותנו. לא יחוש, כן? אל תיבהלו מזה. לא יחוש, לא יחשוש. אל תיבהלו מהעצבות הזאת. עצבות שבאה מהמקום הזה, <gum> עצבות שבאה מהמקום הזה, לא, אנחנו לא מדברים עד, כן? עד, עד, עד עד שלב השאלות. עצבות שבאה מהמקום הזה, היא לא נוראית, היא לא נוראית. וואו, זו פעם ראשונה שהוא אומר את זה. זו פעם ראשונה שהוא אומר את זה. בואו נראה. אף שעצבות היא מצד קליפת נוגה ולא מצד הקדושה, עצבות היא תמיד מצד הקליפה. עצבות, כל עצבות באה מהמקום של האגו, באה מהמקום של הנפש הבהמית. היא לא יכולה לבוא מצד הקדושה. היא לא יכולה לבוא מצד החיבור. עצבות תמיד באה מהצד הנפרד שלי. אבל היא מקליפת נוגה, אוקיי? Okay? ולא מצד הקדושה. נכון שזה לא מצד הקדושה, כי בצד הקדושה כתיב עוז וחדווה במקומו, ואין השכינה שורה אלא מתוך שמחה וכן לדבר הלכה וכו'. אוקיי? השכינה שורה, כן, okay? רק במקום של שמחה. ועדיין, הוא אומר לנו, אל יחוש, יש ערך בעצבות הזאת. יש ערך בעצבות הזאת והוא ממשיך. אלא שאם העצבות היא ממי לדשמיא, היא מבחינת טוב שבנוגה. אז, אז אתם זוכרות שדיברנו על קליפת נוגה, נכון? קליפת נוגה טוב ורע. טוב ורע. זה הדברים בעולם שהם בעצם, אין בהם, הם, הם לא טובים או רואים כשלעצמם, כן? אלא אני יכולה להוציא מהם את הטוב או הרע. כן, אני צריכה בעצם, עבודת הבירורים, עבודת הבירורים. זה קליפה, אבל, אבל יש לי גם דברים טובים להוציא מהקליפה הזאת. והעצבות הזאת, ממילי דשמיא, שוב, אנחנו צריכים לעשות הפרדה, מה, זה, מה ההבדל בין עצבות ממילי דשמיא, כן, ועצבות ממילי דעלמא, מענייני העולם. עצבות ממילי דעלמא זה, כן, זה כל ה... זה, זה לחלוטין... אני במרכז ואני לא קיבלתי מה שרציתי. אני העניין. אני העניין. ואני עצובה, כי לא קיבלתי. כי לא התייחסו אליי כמו שרציתי שיתייחסו אליי. כי בן הזוג שלי לא מבין אותי. כמו שרציתי שהוא יבין אותי, מה זאת אומרת לא מבין אותי? הוא לא נותן לי בדיוק מה שרציתי. מה זאת אומרת? הוא לא נותן לי לשלוט בו. הוא לא נותן לי, כן, להפוך אותו לבובה על חוט. הוא חושב אחרת, זה נגדי. במקום העבודה הדברים לא קורים כמו שאני רציתי. כן? אני, אני מסתכלת אחורה ועושה חשבון נפש, על מה אני עושה חשבון נפש? האם הגעתי לאן שרציתי להגיע מבחינת סטטוס חברתי, מקצועי, כלכלי? כן, אני, אני הגעתי לטופ כבר, רגע, קנאה, זה, זה, זה גורם, כן, אחד הגורמים הקשים לעצבות ממילה דעלמא, מענייני העולם, כן, הכל בסדר, אבל וואו, פגשתי פתאום אותה ויש לה יותר משהו, כן, יותר כסף, יותר, לא יודעת, יותר עזה, רחמנא ליצלן, זה... כן, זה אפשר למות, כן? זה, זה, זה ממילא דאלמה, אוקיי? עצבות ממילא דאלמה זה, זה מהרה לחלוטין, זה, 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 זה בכלל שלוש הקליפות הטמעות, כן? עצבות ממילא דאלמה, אין, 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 אין מה לעשות עם זה. אי אפשר לתקן את זה. כן? אין, אין לי מה לברר פה. אין לי מה לברר פה. מה אני צריכה לעשות? מה, אני צריכה לזום-אאוט. Okay? להוציא, לתפוס את עצמי ולהוציא את עצמי מהמרכז. להוציא את עצמי מהמרכז. לא מגיע לי, אוקיי? Okay? שום דבר. לא מגיע לי שום דבר. בואו, כאילו, okay, לא, אז, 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 מה זאת אומרת? אז אני לא העניין פה. אני עסוקה בדברים הלא נכונים. כשאני מדברת אל עצמי ככה, אוקיי? Okay, זה גם יכול להציב אותי, אומרת מור הזקן, נכון? כאילו, מה נהיה ממך? מה נהיה אה ממך? מה, במה את עסוקה? מה את כבר שבוע, כן, בבבת, במחשבות כפייתיות על מה? כשככה אני מדברת אל עצמי, זה גם יכול להביא אותי לידי עצבות. אבל העצבות הזאת היא ממי לדשמיא. כשהעצבות היא, אוקיי, אנחנו נמשיך, לכן כתב הארי, כן, מבחינת טוב שבנוגה, אפילו דאגת העוונות אינה ראויה כי אם בשעת הוידוי. אומר הארי, ולא בשעת התפילה ותלמוד תורה, שצריכים להיות בשמחה שמצד הקדושה דווקא, אוקיי? Okay? אף על פי כן, הרי כך היא עמידה, להתקפיה לסטרה אחרא במינה ודוגמתה, כמאמר רבותינו זיכרונם לברכה. זאת אומרת, כשהצוות באה מהמקום הזה, של אימא, לכמה התרחקתי. וואו, במה אני מתעסקת? מה נהיה ממני? מה נהיה, ממני? איך איבדתי את עצמי? איך איבדתי את עצמי? כאילו, מי זאת המפלצת הזאת? כאילו, כן? עם המחשבות הכפייתיות האלה ועם הרצון להרע ול... ועם הקנאה ועם ה... צער על דברים כל כך חסרי חשיבות ונכונים. מי זאת? מי זאת? ודאי שזה יעורר בי צער. אבל זה צער ממי דשמיא, זה צער שלא צריך להדאיג אותי. שלא צריך להדאיג אותי. והצער הזה, הוא מסביר לנו, אף על פי כנראה ככה היא עמידה להתקף לסטראחה במינה ודוגמתה. זה הצער שיכול לעזור לי, כן? להתגבר על הצד הלא מתוקן שלי, על הסטרך, על הצד האחר, על הבהמית שלי. איך, למה? כי זה במינה ודוגמתה. כמאמר רבותינו זיכרונם לברכה, מיניה ובי איבא לשדיה בנרגה, אוקיי? הוא פגע בו וכיוצא בו. מיניה איבא, איבא לשדיה בנרגה, אוקיי? בעצם הגרזן, אוקיי? כאילו שמוטל ביער, ש... כורת את העץ, עשוי מעצמו מעץ. עשוי בעצמו, נכון? הידידית שלו עשויה בעצם מעץ, כן? במילים הן ממנו ובו של היער. מניהו, ובו, ממנו ובו. ממנו ובו, אוקיי? Okay, של היער, יוטל בו הגרזן. Okay. הגרזן עשוי בעצם, כדי לכרות את העץ, אני צריכה מה? עץ. הוא פגע בו וכיוצא בו, זה גם איזשהו סיפור על נחש בבית המדרש, כן, ש... ש... בעצם מישהו הרג אותו, הוא בא להרוג, וכן, קיבל את מה שהוא בא לתת, מיני ובו, ממנו ובו. זאת אומרת, כן, איך אנחנו מתקנים? מתקנים את הדומה בדומה לו. העצבות הזאת היא עצבות, היא לא מצד הקדושה, היא מצד הקדיפה. נכון שהיא מקליפת נוגה, נכון שהיא מצד הטוב שבקליפת נוגה, אבל היא מצד הקליפה. אבל עם העצבות הזאת, אוקיי, okay, שהיא בעצם רגש ששייך לצד האחר, אני מתקנת את הצד האחר. אוקיי? Okay? ועל זה נאמר, בכל עצב יהיה מותר. אוקיי? Okay? יש משהו נכון בעצב הזה. כן? יש איזשהו יתרון שיכול לצאת מהעצב הזה. איזשהו יתרון. שוב העצב כשלעצמו הוא בעייתי. בעצב הזה יש איזשהו יתרון. זאת אומרת, מה שטוב בו זה לא העצב עצמו, אוקיי? Okay? הדבר שאני מחפשת זה לא הזמן הזה שבו אני כן? מבואסת על עצמי. ממי לדשמיא? בואסת על עצמי. יו. מה עשיתי? לאן הגעתי? כן? זה לא המקום הזה של חשבון הנפש שטוב כשלעצמו, היתרון הוא השמחה הבאה אחר העצב כדלקמן. אחרי העצב הזה אמורה לבוא שמחה. אחרי העצב הזה אמורה לבוא שמחה. אוקיי? שמחה של הקלה. שמחה אמרנו, זאת תודעה. מה זה התודעה הזאת של השמחה? התודעה שהכל נכון, הכל בסדר. אני במקום שלי, הכל מדויק, גם האתגרים. אז שוב, אוקיי? עד עכשיו דיברנו, נכון? רגשות טובים, רגשות רעים, רגש טוב, זה רגש שפותח, ש... שמוביל אותי לפעולה. עדיין. העצב הזה הוא עצב שאמור להוביל אותי לפעולה. זה לא עצב שאמור... לכווץ אותי, אוקיי? Okay? עצב ממי לדי על מה? יכול בהחלט לכווץ אותי. יכול בהחלט לכווץ אותי. יא לא השגתי כלום, אני לא שווה כלום. כולם סביבי מצליחים יותר. אני לא מקבלת את היחס המגיע לי. כן? Okay. לא, התוכניות שלי לא יצאו לפועל. אני לא מרוצה. זה משהו שהוא מכווץ. זה משהו שהוא מכווץ. אבל, אבל המקום הזה של, כן, אימא איך התרחקתי מעצמי? איך התרחקתי מעצמי? לאן הגעתי? המקום הזה להפך, להפך יכול לקרב אותי. כי כל מה שאני רוצה עכשיו זה לזרוק את כל השטויות, את כל השטויות ולחזור לחזור לעצמי. לחזור למי שאני. כן, בעצם מתוך העצב הזה אני כמעט בלי מאמץ, אוקיי? מסירה ממני את כל המחשבות הבעייתיות ואת כל הקנאה הזאת ואת כל כן, הכיווץ שבא מהצד של הסטרחה. התקפיה לסטרחה. ברגע הזה לא מעניין אותי מה יש לי, מה אין לי, נו באמת. אז היא קנתה מכונית חדשה, אוקיי, שתהיה בריאה. יותר עזה, נו. זה לא מעניין. זה לא מעניין. כי הכאב של הריחוק, כשאני מודעת לו, הוא, הוא, הוא כזה, שבעקבותיו כל מה שאני רוצה זה להתקרב מחדש. כל מה שאני רוצה עכשיו זה להתקרב מחדש. וכל הדברים האחרים שיכלו בהחלט להטריד ולהציק, מאבדים מחשיבותם. וזה הופגע בו כיוצא בו. הופגע בו כיוצא, דווקא עם הרגש, כן, הלא טוב, שהוא לא מצד הקדושה, אני מצליחה לנטרל, כן, את, את, ה <gasps> את הקליפה. את התגברות הקליפה, את האטימות שבאה מהתגברות הקליפה. אך באמת, אני ממשיכה לפסקה השנייה, מי שנמצאת איתנו ולא בזום, אנחנו בספר התניה פרק ל"א, כדאי שהטקסט יהיה מול העיניים. אך באמת, אין לב נשבר ומרירות הנפש על רחוקה מאור פני השם, והתלבשותה בסתר"ך נקראים בשם עצבות כלל בלשון הקודש. רגע, רגע, זה בכלל לא עצבות. כי עצבות היא שליבו מטומטם כאבן ואין חיות בליבו. אבל מרירות ולב נשבר, שזה בעצם מה שקורה לי, כן? כשאני פתאום קולדת את הריחוק וכואבת אותו. זאת לא עצבות, זאת איזושהי מרירות ולב נשבר. אדרבה! הרי יש חיות בליבו להתפעל ולהתמרמר, רק שהיא חיות מבחינת גבורות קדושות. והשמחה מבחינת חסדים, כי הלב כלול משתיהן. וואו, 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 רגע, גבורות קדושות. אז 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 רגע, אז יש לנו, נכון? יש חסד וגבורה. כבר למדנו שאנחנו צריכים את שתי התנועות. כן? אהבה ויראה, טרנגה דה פין, שני כנפיים, שתי כנפיים. אז, אז עכשיו אני מבינה שהעצב בעצם בא מצד שמאל, כן? מצד הגבורה, מצד היראה. אבל גבורה מתוקנת. המקום הזה לא של עצב, של מרירות ולב נשבר, זה מקום של גבורה מתוקנת. גבורה מתוקנת, גבורה מתוקנת היא בהחלט דבר שיכול להועיל ולעזור, נכון? לב נשבר, אמרנו נכון, כשהלב כאבן צריך לשבור אותו, אין ברירה, לרגע, לרגע. שימו לב שהוא גם, גם פה בתחילת הפרק, כן, דיבר על זה, שעה ושתיים להיות בנמיכת רוח. כן, ולב נשבר שער, כאילו, צריך להגביל את זה בזמן, אנחנו לא צריכים ללכת עם זה כל הזמן. אוקיי, okay? אבל המקום הזה של לב נשבר, בעצם שובר את הקליפה. שובר את הקליפה, לב נשבר ומרירות. זה לא חוסר חיות, זה לא היעדר חיות, כן? זה חיות שבאה okay, מצד הגבורות הקדושות. Okay, והלב אמרנו כלול משתיהן, והנה לעיתים צריך לעורר בחינת גבורות הקדושות כדי להמתיק הדינים, שהם בחינת נפש הבהמית ויצר הרע כששולט חס ושלום על האדם. כי אין הדינים נמתקים אלא בשורשן. ולכן אמרו רבותינו זה הלא עולם ירגיז, ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע. Okay, וואו, אמרנו פה כבר דברים uh, uh, קשים, נכון? אני רואה פה בעיניים. מה זאת אומרת אין הדינים נמתקים אלא בשורשן. לכל תנועה בעייתית, כן, שלנו כאן, לכל מידה בעייתית, יש שורש גבוה. יש שורש גבוה. כן? נכון שאנחנו נתקלים כרגע בצד הלא מתוקן, אני נתקלת בחרדה, אני נתקלת בדיכאון ו ומרמור ודכדוך וקנאה וכעס, אני נתקלת כאן בעצם בצד הלא מתוקן. אפילו לכעס יש איזשהו שורש גבוה, שורש חיובי, שורש חיובי, כן? הדוגמאות כן, ילד, הילד המופרע של הכיתה שתמיד כן, מפריע ותמיד uh, מה השורש החיובי? רצון להתקללות, לתשומת לב, לאהבה. Okay. רצון לאהבה בא לידי הביטוי בצורה לא מתוקנת. הכעס, מה זה כעס? זה איזה איזשהו רצון לשלמות. שבא לידי ביטוי בצורה לא מתוקנת, כן? אני לא מרוצה מאיך שהדברים קורים, אני רוצה, התכוונתי שזה יהיה אחרת. גם חרדה יכולה לבוא מאותו מקום, כן? אני צריכה ודאות. אני רוצה טוב, אני רוצה ודאות, אני רוצה ביטחון. בא לידי ביטוי אולי בצורה של חרדה. כן, כל, כל תנועה בעייתית בעצם, יש לה איזשהו שורש חיובי. לכל צד לא מתוקן, לצורך העניין יש בעצם את הצד המתוקן. אז, אז את, הד, את הדינים צריך להמתיק בשורשם, הוא אומר. אין הדינים נמתקים אלא בשורשם. אלא בשורשם. זאת אומרת, משם אני צריכה. כן? לעלות לשורש ושם להמתיק את הדינים. לפני שירדו. אוקיי? איך כן, ממתיקים את הדינים בשורשה? מעוררים בחינת גבורות קדושות. מעוררים בחינת גבורות קדושות. איך אני ממתיקה את אותה, כן, אטימות שמובילה לעצבות, אוקיי? בהפעלה של העצבות הנכונה, של המרירות והלב הנשפה. אני מפעילה את המקום הנכון. בצד של, אגב, של החרדות וכדומה, איך אני מפעילה את זה? בהתגברות על אותו רצון, לשלמות כמו שאני רואה אותה. בהבנה שהשלמות האמיתית זה השלמות האלוקית, שכן, שלי אין חלק בה, אני פה, כן. באתי למלא את תפקידי בה. אז, אז צריך לעורר בחינת גבורות הקדושות כדי להמתיק הדינים שהם מה זה הדינים בחינת נפש הבהמית ויצר הרע שולט חס ושלום על האדם כשהרגש הלא טוב מנהל אותי זה הדינים כן. לכן אמרו ארבותינו זה לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע והיינו בכל עת שרואה בנפשו שצריך לכך אך שעת השעת הכושר שהיא שעה מיוחדת וראויה לכך ברוב בני האדם, היא בשעה שהוא עצב בלאו הכי ממי לדי עלמא. כן? או כך, בלי שום סיבה. אזי שעת הכושר להפך העצב, להיות ממרד דחושבנא הנזכר לי אם לאל, ולקיים מאמר רבותינו זה לעולם ירגיז, כו'. וואו. <laughs> מתי? מתי כדאי לעשות את זה? כשאני במילה בעצב, כן? כשאני באמת עכשיו בבאסה על הדברים הקטנים וחסרי החשיבות, אז, ירגיז יצר טוב על יצרה, אז השכל עכשיו לא, לא, לא יושיע, לא יוציא אותי מהמקום הזה, כן? ואני לא מצליחה, כן, לעורר שמחה מול... אז בואו נעורר את המרירות כן, ולב נשבר. אני ממילא בעצבות, בואו נעורר את בחינת הגבורות הקדושות, כדי להמתיק את הדינים שאני נמצאת בהם עכשיו בשורשן. אוקיי? אז כן, אז, אז אנחנו נעצור כאן, אנחנו באמצע פרק ל' א' ושאלות. כן, עפרה אף פעם לא מפספסים והכל מוקלט. יש כאן עוד שאלות. זה היה קצת מורכב היום, אז בטח יש שאלות, נכון? כן, יש לי שאלה. כן. אפילו קשה לי למקד את השאלה, מרוב שזה באמת... <laughs> אז בעצם אומר לנו גן נתניה, כשאני נמצאת בעצבות, אז... ללכת על זה עד הסוף, דווקא משם, להוציא את הניקוי? בדיוק, הוא אומר, אני, אני בעצבות עכשיו? אוקיי, okay, אני במקום לא נכון. אני במקום, כן, בעייתי, אני בעצבות. ואיך הוא אומר, כשאני בעצבות, אי, או, או ממי מימי לדאלמה, או בלי שום סיבה. או בלי שום סיבה. אוקיי? Okay? אין דבר כזה באמת ש, בלי שום סיבה, זה אני כנראה במקום של ראשים או מימי. ממחשבות קודמות. עכשיו אני בעצבות, עכשיו אני כן בעומס רגשי שבא מהמקום הזה של עצבות ושל אכזבה ודברים לא הסתדרו כמו שרציתי ואני בעצב, איך אני נאבקת? קודם כל אני יודעת שאני צריכה לצאת משם. קודם כל אני יודעת שאני צריכה לצאת משם. מה הדרך הטובה לצאת משם? להפעיל, אני במילא בעצבות, כן? אני כבר מחזיקה את העץ הזה ביד, בואו... נחבר אותו לראש של גרזן ונכרות עץ אחר. כן? בוא נכרות את העץ עם עץ. בוא נכרות את העצב עם מרירות ולב נשבר. זה מה שהוא אומר לנו פה. זה מתקשר גם בעצם לעניין הביטוש? בדיוק, זה החיבור של הכל. איך לבדש את עצמי. סליחה. מזה אני עצובה עכשיו? כאילו, בוא, בוא, את אמיתית? את אמיתית איתי? כאילו, יומיים את ברצפה? ברצפה? כי היא אולי עשתה לך פרצוף והוא אולי לא נתן לך מה שרצית ולא... את אמיתית איתי עכשיו? איפה אני? איפה? כאילו, מה נהיה ממני? מה נהיה ממני? זה מה שנהיה ממני? בזה אני, זה שיא הביטוש, שיא הביטוש, אוקיי? וזה אמור להוריד אותי לרגע, אבל מה בעצם לעשות לי? לנער אותי, להעיר אותי. איך הוא אומר? זה, זה עצבות שהיא בבחינת חיות. העצבות השנייה היא היעדר חיות. אין, <laughs> כאילו זאת כזאת קליפה שלא מאיר שם כלום. התעסקות שלי, לא, סתם התעסקות, כן, עם, עם, זה, זה בא כן, עם, כן, עם המון מחשבות טורדניות וכפייתיות ו, ו, ותחושה רעה וכבר כמה ימים שאני לא מתפקדת, על מה? על כלום ושום דבר? אז, אז ברגע שאני מעוררת את התנועה השנייה, על זה אני מעוררת אותה, אני ממילא בעצב, אז מה, מה, מה שאמרו לנו פעם, אתה בוכה? בו, אני אתן לך סיבה לבכות. אבל סיבה... שתכניס חיות. ו... כן. אז רגע, עוד שאלה. לא הבנתי מה זה אומר גבורות קדושות. מה, מה גבורות קדושות, העצב הזה, המריר, המרירות ושבירת הלב, בא מצד הגבורות. אבל מהצד החיובי של הגבורות. Okay. מהצד החיובי של הגבורות. יש, יש כאן מישהי שככה משתפת מי אותנו. אה, לא, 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 זה לא שאלה, זה אוקיי. זאת אומרת, אז, אז, אז באופן כללי יכולים להיות עצובים בגלל משהו אמיתי שקורה במציאות. כן? אה, אה, משהו אמיתי, כן? אה, חוסר צדק, או... לא יודעת, כל דבר שהוא, כאן פוטרתי מהעבודה, זה גם יכול לעורר צער. קרה איזשהו משהו, השתבש משהו, העסק שלי כן? נפל לגמרי, דברים אמיתיים. זה עדיין מלידי עלמא. זה עדיין מלידי עלמא, אוקיי? זאת אומרת, אני עצובה ממה? ממי לידי עלמא עכשיו? ממי לידי עלמא עכשיו? זה דבר אמיתי. זה דבר אמיתי. אם אני בוחנת אותו רגע, אם אני בוחנת את הדבר האמיתי הזה שקרה לי, כן, אני אומרת, רגע, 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 רגע. אם אני מקבלת שהמציאות סביבי היא תמיד נכונה, היא תמיד, כן, מדויקת עבורי. ואם אני מקבלת שגם אתגר שאני כרגע נמצאת בתוכו, אמור לקדם אותי, גם אם קשה, גם אם קשה. ואם אני מקבלת שהכל מאיתו יתברך וטבע טוב לאיטיב. אז אני לא עכשיו עסוקה בלבחון אם, אם בחרתי נכון לפני ו ו ולמה נכנסתי בכלל לעסק הזה, יכלתי לעשות משהו? לא, לא, לא. לא. אני בעצם, אני, אני, אני בעצב, אני עושה בדיוק את אותה עבודה. סליחה, ממה אני בעצב? ממה אני בעצב? אוקיי? עושה לעצמי בדיוק את הביטוש הזה. עכשיו אני בעצב, אני בעצב גדול. על ההפסד הגדול שהפסדתי, אני נכנסת בעצם עם שבירת הלב. במה אני עסוקה? איך התרחקתי? איך התרחקתי? איך שכחתי שכל אתגר בעצם זה מפגש איתו? איך אני מנותקת מעצמי ועסוקה בדברים חיצוניים? איך אני לא שואלת את עצמי את השאלה היחידה הנכונה? של זאת המציאות, מקבלת אותה, תודה תמיד על כל מציאות שהיא. ועכשיו מה עליי לעשות? מה השליחות שלי ברגע הנוכחי? זה בעצם לעבור מהמקום הזה של לרחם על עצמי, כן? ללעבור הלאה. ללשמוח באתגר. להבין שזה עוד פעם, זה, זה, זה המפגש שלי כרגע עם הקדוש ברוך הוא. זה הרעיון. כן, הבהרנו? <תודה> בשמחה רבה רבה רבה. אז טוב, אנחנו ממשיכים, זה פרק, כן, שצריך עוד להיכנס אליו, אנחנו נמשיך בשבוע הבא, בעזרת השם, ולילה טוב.